טוב, שלום לכולן, לחברות שלנו ולסגל המכללה ולאורחים היקרים. אז בהרצאה הקצרה הזאת, או בסיפור הקצר שאנחנו מספרות היום, נרצה לספר את הסיפור של גיזלה, גיזלה פון פדר, לבית לאופר. גיזלה נולדה בשנת 39, היום היא בת 84. היא נולדה וגדלה בהולנד, והיום היא גרה בירושלים. אז בעצם המוטו של גיזלה שחזר לאורך כל הראיון איתה בעצם זה למלא את החיים בחיים. בעצם מדובר באישה מאוד אופטימית למרות כל מה שהיא עברה. שומעים? המוטו שלה היה למלא את החיים בחיים. בעצם מדובר באישה מאוד מאוד אופטימית, איך שרואים אותה, איך שהיא בוחרת לדבר, איך שהיא בוחרת לחוות את החיים, זה בצורה אופטימית למרות כל מה שהיא עברה. היא כל הזמן משתמשת במונחים כמו ניסי ניסים, השגחה פרטית, חצי הכוס המלאה, ואת כל הסיפור היא פשוט בחרה לספר לפי נקודות אור. היא לא סיפרה, היא פשוט בחרה בכל מיני אירועים, כל אחד זה נקודת אור מבחינתה, למרות שאלו אירועים מאוד קשים, וכנראה שאדם אחר שהיה מספר אותם היה בוחר לספר אותם מהזווית היותר שלילית. כן, אז באמת בחרנו, כי באמת זמננו קצר, אז לקחת נקודות, ככה בסדר פחות או יותר כרונולוגי, לפי השתלשלות האירועים, נקודות שגיזלה התמקדה בהן בסיפור, שהן באמת נקודות אור. זה די מדהים לראות איך היא מספרת את הסיפור, ממש לפי נקודות ציון שהיא מגדירה אותן ניסי ניסים והשגחה פרטית. כן, אני אשתדל. אז נספר לכם כמה סיפורים קטנים שגיזלה מגדירה אותם נס. אוקיי, אז הנס הראשון, רגע, זה גבוה. אז הנס הראשון בעצם, הוא ממש כמו שנטע אמרה, לפי סדר כרונולוגי, בשלב מוקדם של המלחמה, בעצם קראו, הם חיו בהולנד, ברוטרדם, ובעצם דפקו להם בבתים וקראו לכל אחד מיהודי רוטרדם להתחיל להתאסף בנקודות איסוף, שכמובן כולכם יודעים כבר את הסוף, שהם נשלחו אחר כך למחנות ריכוז. ובעצם אבא שלה ממש ניסה לחשוב מה אני יכול לעשות, הוא התייעץ עם חבר שלו שהיה רופא, והוא בעצם ייעץ לו לשתות כוס שלמה של דם, כאילו יש לו פצע בקיבה. אז באמת זה מה שהוא עשה, הכל היה מהר מהר, ואז ככה יכלו להשפז אותו במשך חודש וחצי, ככה הוא הצליח להרוויח עוד קצת זמן, ובאמת כל שאר החברים שלו והמשפחה והקהילה כבר נשלחו והתחילו להתרכז בנקודות איסוף, והוא הצליח למשוך עוד קצת זמן, אז זה נס ממש גדול. אז גם גיזלה עצמה הושפזה בבית החולים בסמיכות לאירוע הזה, היא הייתה פחות או יותר בת 4, היא בשונה מאבא שככה ביים איזושהי פציעה, הייתה מאוד חולה, ואז ככה נגמר הזמן שהאבא הצליח להרוויח להם, והמשפחה הייתה חייבת להישלח. ואימא של גיזלה הבינה שאם היא משאירה את הילדה בבית החולים, ואם היא נוסעת בלי הילדה, היא כבר הבינה שהיא לא תוכל לחזור לאסוף אותה, ובעצם בזה היא נפרדת ממנה. אז אימא של גיזלה התגנבה לבית החולים, לקחה את גיזלה מהמיטה, וביחד הן קפצו מהחלון. אימא שלה החזיקה אותה, הן קפצו ביחד, כמובן בחווה, בלי שום שחרור רשמי, וגיזלה באמת הייתה מאוד חולה, ושתיהן שרדו את הקפיצה ונשארו בחיים, והמשיכו את מסען. אז כמו שגיזלה אמרה, ממש הייתה לנו השגחה פרטית. אז נס נוסף שכבר היה במהלך המלחמה, שכבר באמצע כל ה... אירוע, בעצם התחילו לאסוף כל מיני ילדים יהודים וצוענים למטרות בידור שישירו מול הנאצים, ובעצם ריכזו את כולם כמין מקהלה כזאת. אמא של גיזלה הרגישה שמשהו רע הולך לקרות, והיא שמחה לאינטואיציות שלה, ובעצם החביאה את גיזלה ואת אחיותיה עם הילדה של השכנה, ובעצם התושייה שלה הצילה אותם, כי בדיעבד התברר שכל האולם של המקהלה, איפה שכל היהודים, הילדים היהודים התרכזו, בעצם פוצץ על ידי רימונים, על ידי הנאצים, ובעצם זה עוד נס שבעצם הם זכו להמשיך לחיות. אז לקראת סוף המלחמה, אימא של גיזלה חלתה מאוד, היא התאשפזה במרפאה של המחנה, ובאיזשהו שלב קבעו את מותה. הניחו אותה על הרמת הגופות במחנה, זה היה ממש בסמיכות לסוף המלחמה, כשהבריטים הגיעו לשחרר אותם. אז אימא של גיזלה נמצאה על הרמת הגופות,
כשבדקו אותה, ראו שיש לה דופק ונשימה, היא בעצם לא מתה. לקחו אותה בחזרה למרפאה ונתנו לה את האנטיביוטיקה הראשונה, את הפניצילין, בעצם הצילו את חייה, היא הייתה בקומה במשך די הרבה זמן, אבל היא הצליחה לצאת מזה, ועם הסיפור הזה, עם הנס הזה, אנחנו נתאר קצת את סוף המלחמה, אולי הנס הכי גדול זה שכל המשפחה של גיזלה, אמא של האבא שלה ושתי אחיותיה, ניצלו. משפחה בשלמותה, הקהילה ברוטרדם מנתה מאות אלפים של יהודים, נשארו אלפים בודדים, אבל כל המשפחה הזאת, משפחת לאופר, נשמרה בשלמותה. ההורים התאחדו אחרי המלחמה, וכשאמא של גיזלה הייתה בת 45, נולדו לגיזלה עוד שלושה אחים. בשנת 47, אחיה שנולד, היה הילד היהודי הראשון שנולד ברוטרדם, אחרי המלחמה. בעצם הם התחילו את המלחמה זוג עם שלוש בנות, וסיימו את הזוג עם שישה ילדים. אז בעצם הנס הכי גדול שאפשר להגיד, זה שבעצם ממשפחה כזאת קטנה שבאמת הצליחה לשרוד, נהייתה משפחה כזאת מטורפת של 200, בערך 200 אנשים היום. אבא של גיזלה חי עד גיל 99 ואימא שלה עד גיל 92. אבא של הסוג של הבטיח לעצמו שאם הוא ישרוד את המלחמה ואם כולם יצליחו לשרוד, הוא בעצם רוצה להקדיש את החיים שלו לדברים קדושים, והוא החליט לעסוק בנושאים של תשמישי קדושה, והוא סוג של הכין שלט כזה עם משפט של כל ששון וכל שמחה, כל חתן וכל כלה. בעצם כל כאילו אני מכירה את המשפחה האישית, כל הנכדים וכל מי שמתחתן במשפחה הזאת בעצם שם את זה בחופה, וזה מנציח באמת את הסיפור שלהם. הוא עמד בהבטחה, ואנחנו רוצות שכל אחד מפה יצא מפה עם הסתכלות שונה על העולם, מבחינת זווית ראייה שהוא בוחר לראות את העולם ואת הסיפורים, כי אם גיזלה הצליחה לראות את החיים ככה ולספר לנו בצורה חיובית, אני בטוחה שכל אחד, הסיפור שלכם מתגמד לעומת מה שהם עברו, ואנחנו יכולים להסתכל קצת בצורה יותר אופטימית. זהו, תודה לכם.